משה רבנו אומר, הם בני ישראל לא שמעו אליי, ואיך ישמעני פרעה ואני ערל שפתיים. אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, עם ישראל לא אשמים, אני אשם. יש לי טומאה בשפתיים. ערל לשון טומאה, אומר רש"י. אם תחליף אותי, ריבונו של עולם, עם ישראל ישמעו למנהיג החדש. אין אני ערל שפתיים. יש לי טומאה בשפתיים. ככה אומר רבנו רש"י הקדוש. אומר רבנו רש"י, אין אני ערל שפתיים. כל ערל שפתיים, אטום שפתיים. לשון עורלה. משמע ערלי לב אטומים. עורלת בשר. כן, כך אומר רש"י. ואיך ישמעני פרעה? משה רבנו עליו השלום מלמד אותנו שאם אדם רואה איזה תקלה אצל יהודי, צריך ריבונו של עולם, אני אשם בזה. רק אני אשם בזה. אני לא מספיק ירא שמיים, ריבונו של עולם. בשלי הסערה הזאת. זו עבודת השם שהקדוש ברוך הוא רוצה ביהודי. אף פעם לא משלים בפני את האצבע בחוץ. אף פעם לא אומר, תראה איזה, איזה רשע, תראה איזה, איזה רמאי, תראה איזה, איזה נוכל. אם יש רמאי ונוכל, אני גרמתי שיהיו רמאים ונוכלים. אני מעוונות שלי גרמתי. ככה כותב רבנו חזון איש באגרותיו. מרבנו חזון איש, אדם שיש לו אמונת השם ויש לו יראת שמיים, אומר רבנו חזון איש, כותב ככה, כן, להיות מאשים את עצמו על כל שעל ועל כל חסרון השלמות, ומזכה את אחיו זכות גמורה ומוחלטת, אף אם כעבותות עגלה חטאיו. אומר, אדם שעובד השם, אף פעם הוא לא מאשים את אשתו, לא מאשים את החברים שלו, לא מאשים את הרבנים, לא מאשים את הילדים. תמיד מאשים רק את עצמו. להיות מאשים את עצמו ומזכה את חברו. זה עבודת השם שהקדוש ברוך הוא מצפה מהיהודי. יונה בן עמיתה נמצא בספינה מלאה עובדי עבודה זרה. כולם שם אנסים. כולם שם רוצחים, גויים. הספינה עומדת לטבוע בים. אומר להם יונה בן עמיתה, אני אשם בסערה הזאת. ואתה עשית עבירה אחת קטנה. הם עשו מיליון עבירות. בשלי הסערה הזאת. קומו ועשוני ותילוני אל הים, משקוט הים עליך. אם תזרקו אותי לים, לא יהיה פה צרות יותר. אנחנו מלא עבירות עשינו. רק בגללי הסערה הזאת. רק בגללי. זה עבודת השם. ככה גם עצינו אצל אהרון הכהן. אהרון הכהן כתוב, כיוון שראה אהרון שקרבו כל הקורבנות ונעשו כל המעשים ולא ירדה שכינה, היה מצטער ואומר, יודע אני שבשבילי לא יורדת שכינה לישראל. אהרון הכהן הצדיק הזה. שמונת ימי המילואים, הקריבו קורבנות, עשו את מה שאמר השם, לא יורדת שכינה, יש מהשמיים לא יורדת. עכשיו כולם שם עבדו עגל. אהרון לא אומר, אולי לא חזרתם בתשובה באמת. יודע אני שכעס הקדוש ברוך הוא עליי ובשבילי לא יורדת שכינה לישראל. אמר לו למשה, משה אחי, כך עשית לי שנכנסתי והתביישתי? מה, כולם פה עובדי עבודה זרה, כולם עובדי עגל, כולם. אם הוא עליך שיהרגו אותך, אם לא תעשה עגל. אבל זה עובדי השם. עובדי השם, תשמע אותה אף פעם מאשימים, בגלל אשתי הילדים יצאו ככה, בגלל מנהל בתלמוד תורה הילדים שלי יצאו ככה. בגלל השותף שלי הפסדתי בעיס, הוא גנב אותי. בגלל אחות אשתי התגרשתי, סיתה אותה נגדי. מישהו ירא שמיים, אף פעם לא תשמע אותו אשמה על אחרים. תמיד האשמה עליו. אני אשם. אני לא בסדר.
ככה כותב רבי נחמן מברסלב כמו חזון איש. פסול לך. בכל מקום שתמצא פסולת, יהיה שלך. חז"ל אומרים, משה רבנו נתעשר מפסולתם של הלוחות. משה רבנו פסל את הלוחות, וזה עשוי מסנפריון של יהלו, וזהו נתעשר. אז אומר רבי נחמן מברסלב, כלומר, תתלה כל הפסולת בך. כל קלקול שאתה רואה באיזה מקום, אני אשם, אני אשם. בכנסת מדברים בבית הכנסת, אני אשם שמדברים בבית הכנסת. אין לי מספיק יראת שמיים, הייתי בא לתפילה כמו שהשם רוצה. הייתי בא לתפילה עם לב נקי, עם אהבת ישראל, באמת. אז היה פה קדושה בבית הכנסת, לא מדברים בבית הכנסת. יהודי ירא שמיים, אף פעם לא מאשים אחרים. תמיד מאשים את עצמו. וזהו בחוכמה מהעין תימצא. שהיה נראה לו שכל הפסולת היא רק שלו, על ידי זה זכה לחוכמה. ועל כן התעשר משה, כי זה עיקר העשירות. דעת קנית מה חסרת. פסולת, כל הפסולת זה אני. זה אני, זה אני. ככה כל אדם צריך תמיד לחנך את עצמו. אף פעם לא לפנות את האצבע החוצה. גל פלוני ככה קרה לי, גל מוני ככה קרה לי. בגלל שלא היה נאמן איתי, שלא התייחס אליי בכבוד. כל מה שקרה לי, בגללי קרה לי. אני השם בכל הסערה. זה עבודת השם. כן? ולכן, גם ישעיהו כותב, אוי לי כי השתמע אנוכי, אוי לי כי השתמע אנוכי, ובתוך עם טמא שפתיים אנוכי יושב. למה כל העם הזה ככה? בגלל שאני אדם טמא, ריבונו של עולם. אני אדם טמא. אם לא הייתי אדם טמא, לא היה קורה ככה לעם הזה. כל הצדיקים הלכו בדרך הזאת. אף פעם לא הפנו את האצבע החוצה. תמיד הפנו את האצבע לעצמם. לא משנה איזה קלקול קורה. איזה אחד מעבודות השם הכי גדולות שיש לאדם. כשאדם אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני גרמתי את כל אלה. כמו שכותב רבנו יונה בספרו שערי תשובה. אומר רבנו יונה בשערי תשובה. כן? כשתמצאנה את האיש צורות, יבוא לו איזה תקלות, יבוא לו כל מיני כישלונות, יבוא לו כל מיני בעיות, ישיב אל ליבו, ויאמר כי אם זה מדרכי ומעללי אשר עשו לי. מה שעולם זה כל הדרכים שלי, המעללים שלי. לא מאשים אף אחד. אף אחד לא מאשים. וחטאי עוללו לנפשי. ואז ישוב השם ירחמם. אז אני ארחם עליך. אבל אם אדם מחפש, איך אומרים? לראות על מי זרוק את הבוץ שלו. על מי תלו את האשמה שלו. הילד שלו בעלה בוטן, מאשים את אשתו. למה אתם לא בוטנים? למה אתם לא בוטנים? אתה מאשים אותו, למה הלשון הרע שלך נתקע לו הבוטן בגרון? חזרה המשכנתה, מאשים את אשתו. וואה, קנית חודש בלי לשים לב, תראה. כל הזמן מאשים אנשים, מחפש להאשים אנשים. עד כדי כך חז"ל אמרו, מצווה להדליק נרות בערב שבת. למה? משום שלום ביתו. מה שלום ביתו? שאם יתקל באיזה כיסא, יאשים את אשתו. אם בליל שבת הוא יתקל באיזה משהו, יגיד אשתי הזאת, תראה מה שמה פה. כבר חז"ל ידעו מראש את מי הוא יאשים. אז יהיה מריבה בבית. אבל למה אתה מאשים אותה? תאשים את עצמך. ככה טבע האדם, לזרוק את האשמה שלו על אחרים. אז אם לא יהיה אור, הוא יתקל במשהו, ישר יאשים את אשתו.
טבע האדם. את הטבע הזה השם רוצה שנגרש, נסלק. עוונותיי איתו אלו, חטאותיי מנעו הטוב ממני. כל העוונות שלי, חטאות שלי, אף אחד לא אשם, רק אני אשם. אומר רבנו יונה, וכעניין שנאמר, ומצאו רעות רבות וצרות, ואמר, כי אין אלוהי בקרבי, מצאוני רעות. אומר, אדם אומר, אין אלוהי בקרבי, אין לי אלוקות אני. אין לי עבודת השם, אין לי אלוקות. כשאדם ילך בדרך הזאת, אומר, כן, מיד ישוב אל השם ירחמיו, מיד השם ירחם עליו. לא יחפש לתלות האשמה באחרים. לכן, כשרבנו בא ואומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה אתה רוצה מעם ישראל? כן, אני ערל שפתיים. כן, אני ערל שפתיים. ואני הבעיה שלי. ריבונו של עולם, אם לא היית שם אותי, אתה שם מישהו אחר, הם היו חוזרים בתשובה. היו חוזרים בתשובה. אומר רבנו יונה, ואם לא ישוב האיש מדרכו הרעה, יגדל עוונו ויכפל עונשו. אומרים, הוא לא מאשים את עצמו, מאשים כל מיני גורמים אחרים. זה המדינה אשמה, זה הממשלה אשמה, זה פלוני אשם, אלמוני אשם. יגדל עוונו ויכפל עונשו. וזהו שכתוב, אם עד אלה לא תשמעו לי, ויספתי להסיר אתכם. לכן, תמיד אדם לחזק את עצמו, תמיד. שכל מה שקורה עם האדם, זה חשבון פרטי של השם איתו. לא קשור לסביבה שלו. לא קשור למה שקורה סביבו. הכל זה חשבון פרטי של הקדוש ברוך הוא איתי. הגמרא אומרת, כן, הגמרא אומרת שהחכמים היה מעשה, הגמרא בבא בתרא אומרת, היה מעשה עם רב דימי מנרדעא. מה אומרת שרבדים מנרדעא, פעם אחת הביא גרוגורות בספינה. הביא תאנים למכור אותם, לכבוד ט"ו בשבט, הביא תאנים. הגמרא אומרת ששלח בשגלותא את רבא לבדוק אם הוא תלמיד חכם. לך תבדוק אם הוא תלמיד חכם, ניתן לו למכור בשוק, בלי לחכות בתור. מה? כן, שיקלו ממנו, כן. אמר לו ריש גלותא לרב הפוק חזי, יצובה מרבנון ונקית לשוקה. ניתן לו למכור בשוק. ואז רבא אמר לתלמיד של רבא, דבר רבא, לך תראה זה. פוק חזי תהלה בקנקני, לך תראה מה הוא. הגמרא אומרת, ראה אותו, אמר, תגיד לי, יש לי שאלה של אותך. אתה תלמיד חכם? אמר לו, כן, לומד תורה. אבל תגיד לי, פיל שבלע כפיפה מצרית והקיע דרך בית הרעי, מה הוא? אמר לו, איזה פיל, אכל סל מצרי, כפיפה מצרית, ויצא לו מבית הרעי הסל הזה. אם זה נחשב כלי גללים, או נחשב כלי נצרים שיש בהם תומה, לא מקבלים תומה, כן מקבלים. איזה שאלה שאל אותו. שאלה לא כתובה באף מקום בתורה הזה, מה זה? יש דינים בלכות תומה ותרה. אם כלי הוא נעשה מגללים, אז הוא לא מקבל תומה. אם הוא נעשה מקרשים, הוא כן מקבל תומה. אז אמר לו, אחרי שפיל אכל כפיפה מצרית והקיע את ערך בית הרעי, האם זה נחשב כלי גללים? או נחשב... ויקבל תומה הכלי הזה או לא יקבל תומה? אומרת, הגמרא לא אהבה בידי. גם איפה אני יודע עוד לך תשובה כזאת, הנה. בכל המשניות זה לא כתוב. לא אהבה בידי. אומרת, הגמרא לא נקטו לשוק, לא נתנו לו למכור בשוק. פס התגרגורות, כל התאנים התקלקלו לו, לא מצליח למכור אותם, הפסיד כסף, מסכן.
אומרת הגמרא, אתה לקמד רב יוסף. הלך לפני רב יוסף, גדול הדור, שאמרו, תראה מה, אני באתי למכור גורגורות, לא נתנו לי למכור אותם. אז אמר לו רב יוסף, מאן דלא שאל אוניתא דמלכא דאדום, לא נשאל אוניותך. אל תדאג, אם השם יתברך לא ויתר למי שצייר את מלך אדום, גם לך לא יהיו. נח נפשי דרבה דבר אבא. זה שבא לשאול אותו שאלות, נפטר באותו יום. נפטר באותו יום. זה שאל את רב שימי מנהר דעת השאלות. עכשיו כל אחד מהחכים אומר, אני גרמתי את זה, אני גרמתי. רב יוסף אמר, אנא ענישתי. רב יוסף אומר, למה כך הוצאתי מהפה שלי? מי שלא ימתין למלך אדום, לא ימתין לצער שלך. רב דימי מנרדה אמר, אנא ענישתי, למה הלכתי להתלונן בך? אני ענשתי אותו. אביי אמר, אני ענישתי. כן, אני גרמתי לו לענש. אז הוא אומר תוספות, למה כל אחד מחמישים את עצמו? כל אחד מהם היה מתעונן שעל ידו מת רב אדה. משום דאמרינן, כל מי שחברו נענש על ידו, אין מכניסים אותו מחיצתו של הקדוש ברוך הוא. כל אחד מחכים ופחד, אולי בגללי קרה לו עונש, וואי וואי וואי, בגללי קרה לו עונש. אם אני גרמתי להעניש בן אדם, לא יכניס אותי מחיצתו של הקדוש ברוך הוא. אין מכניסים אותו מחיצתו של הקדוש ברוך הוא. וכמה אדם צריך להיזהר, פעם לא להאשים אנשים אחרים, לא לגרום כתרוג עליהם בשמיים, אוי ואבוי. פלוני ככה עשה לי, פלוני ככה גרם לי. אין מכניסים אותו מחיצתו של הקדוש ברוך הוא, אומר תוספות. שנאמר גם ענוש לצדיק לא טוב. וכתיב לא יגורך רע. מי שעונש לצדיק, אם הצדיק הוא מעניש הוא לא טוב, אז מה הוא? אז הוא רע. וכתוב את זה לשם, לא יגורך רע. מי זה נקרא רע? מי שגורם עונש לאחרים. אז הוא לא יכול לגור אצל השם. לא יגורך רע. השם ישמו. לכן, תמיד האדם צריך תמיד לדעת, אף אחד בעולם לא גרם לי שום נזק. אף אחד בעולם לא גרם לי שום הפסד. כל מה שנגרם לי, נגרם לי באשמתי. הילדים בבית מפעים לא לשאול? הילדים לא אשמים, אני אשם. מה, הילדים מפעים לשאול? איזה ילדים, איזה זה. אין להם חינוך, אין להם זה, הם שתוללים. יש לי עוונות, השם רוצה שאני אשאל. לא מגיע לי לנוח בשבת. אם מגיע לי לנוח בשבת, הם שתקים, שותקים. כך אומר בנו של רבי חיים פלאג'י, רבי אברהם פלאג'י. כותב רבי חיים פלאג'י, רבי אברהם פלאג'י על אביו. כן? הוא אומר, מעולם לא הקפיד כלל על שום עניין מצורכי הבית. אף פעם לא אמר אשתו, למה ככה, למה? ומעולם לא הקפיד מכל רעש שמקימים הילדים. נורא, צחקות. פעם לא הקפיד על זה. אם יש רעש, מגיע לי לסבול רעש. זה השם עושה רעש. איך אומר רבה השם טוב הקדוש? אדם מתפלל, בילד מפריע לו. קופץ, נעולה, מדבר, צוחק. מה למה זה? אומר רבה השם טוב, כי הקדוש ברוך הוא רואה שהתפילה שלך לא באה עם לב טהור. אז הקדוש ברוך הוא מפריע לך להתפלל. כשתבוא עם לב טהור יותר להתפלל. אז מפעים לך להתפלל. אז הילד הזה עושה קופצויות, קופץ, עולה, יורד. אבל זה השם, זה לא הילד השם, אתה צועק על הילד. אומר לך לב טהור מאמת נקי, לב עם אהבת ישראל, לב עם ענבה, לא מפעים לך להתפלל. כי השם מתאווה לתפילתם של צדיקים. השם היה דואג שלך הכי כיף להתפלל. למה השם מפריע לך להתפלל? למה השם מפריע לנו להתפלל עכשיו? כל התקופה הזאת צריך להתפלל במחתרת, בתוך מקלטים צריכים להתפלל, בתוך זה. השם לא נהנה מהתפילה שלנו. אם הוא נהנה מהתפילה שלנו, למה מפריע לנו להתפלל?
הפוך, שמע עוזר מתפלל. למה לא נהנה מהתפילה שלנו? באים מקפדות על אנשים, באים טענות על בני האדם, באים חד ושלום מסתררות, באים גאווה. זה כזה שבוכל לא רוצה תפילות כאלה. זה בחי שעים תועבה, אומר גרם מבינה. מה זה בחי שעים תועבה? נכנס לו בתוך התפילה, רוממו את הלב. פלוני ככה עשה לי, אני אראה לו מה זה. אני... זה בחי שעים תועבה. אז מפרים לנו להתפלל. אז ככה גם אדם. כן? לכן, אדם לעולם לא יפנה כעס על הבריות. לעולם ועד לו. כשאדם מפנה כעס על הבריות, מראה לקדוש ברוך הוא, אני לא השם בצער שלי, הבריות השמים. זה הדבר הכי חמור בתורה. הכי חמור בתורה, כמו שכותב הארי הקדוש. בעניין הכעס, היה מקפיד מורי יותר משאר כל העבירות. יותר משאר כל העבירות. אדם כועס על אשתו, כועס על הילד, אדם כועס על השכן, כועס על הגבאי. זה יותר חמור מכל העבירות. אישה כועסת על בעלה. זה יותר מלאכול חזיר. יותר משאר כל העבירות. כי כל העבירות אינם מחליפים את הנשמה. והכעס יסתלק ממנו השמה ותיכנס בו נפש מצד החיצוני. אבל בכעס הוא מאבד את הנשמה שלו. נכנס בו נשמה מהחיצוני. למה זה כל חמור? כל הכועס עובד עבודה זרה. מה עבודה זרה? זה לא עוונות שלי גרמו לי. זה הוא גרם לי. זה לא החטאים שלי גרמו לי. זה פלוני גרם לי. לכן זה הכי חמור. הכי חמור. ולכן צריך להיזהר אפילו בכעס מדבר מצווה. מאפילו הדברים של מצווה. זה לא יחוס. אבל תראה, הוא נכנס לקלח מאוחר, שבת כבר נכנס. אסור לך לחוס אתה. אסור לך לחוס. שום פנים אופי. וכמה פעמים מורי היה מוכיחני שהייתי מתכעס על אחי, שלא היה לומד כרצוני, והייתי מחס עליו, ואפילו בזה הוכיחה אני מורי מאוד מאוד, כך אומר רבי חיים ויטל. כעס עליי הרי הקדוש. איך אתה כועס? איך אתה נכנס למידת הכעס? צריך לדעת שכל מה שקורה איתי זה השגחה פרטית של השם. ולא אם זה השגחה פרטית של השם, למה שאני כעס על הבריות? למה שאני כעס על הנבראים? לכן הכעס הוא חמור יותר מכל העבירות. מכל העבירות. אוטו עצר לו באמצע הכביש לא יכול לעבור. כועס עליו. איך הוא חונה פה? איך הוא... שוב פעם אתה שוכח שזה מגיע לך או שהצער הזה מגיע לך. ואומר רבי יוסף חיים, המקרע בגדיו בחמתו, בגדיו ובגדי הנשמה, שאין לך נשמה שאין לה מלבוש, כנזכר בספר הכוונות ברכת מלביש חורמים, והכועס גורם קריעות לבגד נשמתו. נשמה יש לה בגדים, מצוות, מעשים טובים שאדם עושה. אדם חסר נופל בכעס, הוא קורע את כל הבגדים שלו. נהיה נשמה ארטילאית, בלי בגדים. אין לו בגדים לנשמה שלו עכשיו. הוא משבר כליו בחמתו. עם כל צינורות השפע שלו, שמשברם בכעס שלו. ובזה לא יחילון מהשפע. כמה השם בונה צינורות לאדם, צינורות של שפע, להוריד לו דברים טובים. להוריד לו מתנות טובות.
חס שלום אדם נופל בכעס, שעובר את כל הצינורות האלה. שכתוב בגמרא, כל הכועס, אפילו פוסקים לגדולה מן השמיים, נוטלים ממנו. אפילו לא צריך לקבל גדולה, לקחו לו את זה מהכעס שלו. למה זה כל חמור הכעס? כי כשאדם כועס, הוא מראה לשם, אין השגחה פרטית בעולם. לא מגיע לי הצער הזה, אז אני כועס. לא מגיע לי הצער הזה, השם. מגיע לי היסורים האלה. מגיע לי ההפרעה הזאת, המניעה הזאת. אז מלא מאמין בהשגחה פרטית. לכן אומר הבן איש חי, ומי שכועס יחסר מזונו לעולם. אדם שנופל מידות הכעס, תמיד יהיה לו בעוד פרנסה. תמיד יהיה לו בעוד פרנסה. למה? שבר את הצינורות שלו בשמיים. לכן אומר רבי נחמן נמרס לה, כל פעם שמגיע כעס לבן אדם, מגיע איתו זהב, עשירות. מצפון יעתי זהב. מצפון תיפתח רעה. ובאסר כעס מלבך ועבר רעה מבשרך. כעס זה נקרא רעה. מאיפה בא הכעס? מצפון. מאיפה בא הזהב? גם מצפון. מאותו מקום, מאותו מקום משתלשל. גם הכעס וגם הממון. כל פעם שבא לאדם ניסיון של כעס, בא איתו ממון. כי זה מאותו מקום יורד. אם האדם מתגבר על הכעס, זוכה לממון. אם לא יתגבר על הכעס, נפסיד את הממון. לא עלתה בידו לרגזנותו. לכן אם אדם יודע, הכל באשמתי, כל מה שקורה בעולם זה אשמתי, אני אשם, אני אשם. העסק לא הצליח החודש, לא מאשים את העובדים, הוא לא מאשים את הקורונה, הוא לא... אני אשם, מה זה? מה זה העובדים? מה זה הקורונה? אני לא מאשים את הספקים, לא מה... הכל אני אשם, מה זאת אומרת? אני מעוונות שלי גרמתי את כל זה. רואה, אדם לא מאמין בשם, אני אשם, אני הורדתי כאלה עוונות לעולם, שנעשה קירות לשם בעולם הזה. אני בניתי את הקירות האלה, זה לא מצליח להכיר את השם פלוני. אני אשם שפלוני לא חוזר בתשובה, רק אני אשם. זה דרך הצדיקים, להיות מאשים את עצמו, הוא מזכה את חברו. אדם עובד אלוהים, אף פעם לא תשמע עליו אשמע על אחרים, אף פעם לא. פעם לא תשמע. הבן שלי מסכן בגלל הקלה שלו, אשתו, בגלל העוונות שלי, הבן שלי מסכן. הבן שלי יסבל בחיים בגלל העוונות שלי. פוקד עוון עבוד על בני. אף פעם לא תשמע אצלו האשמה לאחרים. בחיים לא. כל אני אשם. לכן אף פעם לא תשמע אותו מכועס על הבריות. הוא מפזר מעותיו וחמתו, אומר רבן ישחייל, ודברי תורה של עומד שמוכנים בשם מעות. הוא שמע רבי עקיבא פטירת רבי לעזר, הרבה מעות יש לי, ואין לי שולחני לפורטם. והכועס גורם לבית דברי תורתו. מאבד התורה שלו, השם שמו. למה? שוב פעם לך השגחה פרטית. אין לך אמונה. אין לך את ההבנה שהכל זה חשבון פרטי איתך. גדול העצה, הרב העליליה, עיניך פקוחות, על כל דרכי בני אדם לתת לאיש כמעשה. כל אחד מקבל לפי המעשים שלו, הוא כפרי מעלה לה. לפי הפירות שלך אתה מקבל. לא קשור לאחרים. הוא כפרי מעלה לה. עד כדי כך כותב הסבא מכלם, אל אמונה בן עוול. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא יודע שאם מישהו מהבני האדם ינזק ואיזה קרוב שלו יצטער ולא מגיע לו יצטער בשביל הקרוב שלו שלא מגיע לו יצטער, השם לא מביא לו נזק. הקדוש ברוך הוא לא מביא נזק על האדם עד שהוא רואה שכל הסובבים אותו, שמכירים אותו ויהיה אכפת להם ממנו, מגיע להם יצטער. תראו איזה חשבון עמוק זה של השם. תסביר, כתוב שאתה השם.
מה זה משפטה שאתה יתנו אדם עד שמגיע לכולם את כמו שכבודו אומר אדם? השם בודק את כולם. תראו מה זה השם יתברך, איזה חשבונות השם. מי יעמוד בסוד השם? שיתברך בודק את כולם. כן? ואומר רבי נחמן קסובר, בכל לילה בעת עליית הנשמה, כותב את היד כל מה שחטא האדם בזה היום. ואם היה לו לב רגז באותו יום, אינה כותב את היד אלא חטא רגזנותו. ואינה צריכה לכתוב יותר, מחר דדבה כולה בה, כי זה ראש לכל העבירות. כתוב בגמרא, רגזן לא עלתה בידו לרגזנותו. אז מסביר רבי נחמן קסובר, מה הפירוש? הוא אומר, כל לילה נשמה עולה חותמת על כל מה שעשתה אותו יום. תראה פה גזלת, תראה פה גנבת, תראה פה רימית, תראה פה קיללת, תראה פה שיקרת, הכל הוא חותם. אבל אם באותו יום הוא התרגז, באותו יום הוא כעס, לא רוצים לנו לחתום על כלום כבר, רק תחתום על זה שכעסת פה, זהו מספיק לנו. כל העבירות כלולים בזה. רגזן לא עלתה בידו לרגזנותו. דה בי, כולה בי. לכן, אדם צריך לנתק את עצמו מידת הכעס לגמרי. אין. אין כעס. שום דבר. אומר רמב"ם, מתרחק במידה זו עד הקצה הקיצוני ביותר. אין כעס. כל מה שמגיע, קורה לי, מגיע לי. אתה צדיק על כל הבא עלינו. מה שאתה מביא השם, אתה צודיק. כי אמת עשית. אנחנו הרשענו. ואומר רבי יוסף חיים, ועל ידי הכעס שאדם כועס, בעסקי פרנסתו, הממון שמרוויח הוא תשמישי עבודה זרה ואסור בהנאה. על כן הוא נאבד ממנו שלא ייהנה ממנו. כל מה שהשגת בחיים על ידי כעס, אתה לא תהנה ממנו. כעסת על המוכר בחנות שיחליף לך את המיקסר, למה הוא לא טוב, הוא החליף לך בסוף. אתה לא תהנה מהמיקסר הזה. כי זה נהיה תשמישי עבודה זרה. כעס זה עבודה זרה, הרווחת אותו בכעס, זה נהיה תשמישי עבודה זרה. תשמישי עבודה זרה אסורים בענה. כל דבר שכעסת עליו, מה הרווחת מהכעס הזה, לא תהנה ממנו. כעסת על העובד שלך, למה הוא לא עובד טוב? אתה לא תהנה מהעבודה שלו עכשיו. ממה שכעסת עליו. אם כעס על אשתו, למה עשית ככה? אתה לא תהנה מזה. אתה לא שישמע לך, אתה לא תהנה מזה. כעס זה תשמישי עבודה זרה. תשמישי עבודה זרה אסורי בענה. ולכן אומר הבן איש חי שלושה, הקדוש ברוך הוא אהבן. מי שאינו כועס. מה זה קדוש ברוך הוא אוהב את כל עם ישראל. אהבת עולם אהבת. אני אומר הבן איש חי, אדם שבא לו ניסיון של כעס. והוא לא כועס. סיפר לי אחד אצלנו, נסע בכביש ירושלים תל אביב, נסע בשמאלי, מישהו התרגז למה הוא נוסע בשמאלי, יש לו טרנספורטר גדול. אז הוא התרגז למה הוא נוסע בשמאלי כנראה. עקף אותו, זרק עליו ביצים. היה לו תבניות ביצים באוטו. זרקת, אמר, טוב, רק ביצים, רק ביצים. ממשיכים הלאה, עוד פעם ממשיכים. עוקף אותי עוד פעם בכביש. עוד פעם זרוק עליי ביצים, עיתים, מה שלא היה לו בחמולית זרק עליו. אז ההוא שיושב לידו, אמר, בוא נצלם אותו. נצלם אותו, נשלח למשטרה. אמר, לא, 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 לא. הכל זה השם מגיע לנו שזריקו לנו ביצים. אתה לא נורמלי, אתה אומר לו. מה השם? זורק עליך ביצים. מגיע לנו שזריקו לנו ביצים. טוב, אחרי זה נסענו, מראו, התקדם הלאה.
אנחנו מגיעים לכביש של העליות של ירושלים, רואים את האוטו של ההוא שזרק את הביצי, עומד בצד שרוף. נשרף לו המנוע באמצע הדרך. אומר, אתה רואה, צריך להשרף לנו המנוע. הקדוש ברוך הוא במקום שלך ישרף המנוע, ייתן אדם תחתיך. הוא לומים תחת רגליך. החלפתי לך. המנוע שלו ישרף לו המנוע שלך. בזכות מה? שקיבלת את ההשפלה הזו, זרק עליך ביצים. אני אומר, מי אתה שתזרוק עליי? הוא ישכב, יש לו נשק, יש לו זה. יכול לעצור את האוטו, בואי נה, מי אתה שתזרוק עליי ביצים? תן לו שיזרוק, שיהנה. תראו, עכשיו מישהו זורק עליכם ביצים, מה תגידו? יאללה, תביא שמן, עשה חביתה. הנה, סיפר לי סיפור ככה אצלם. פעם ראשונה זרק, טוב זרק, פעם שנייה, עוד פעם שיך לזרוק. בסדר, תן לו ליהנות. הגענו לעליות ירושלים, הוא מוציא את זה, איך האוטו שלו שרוף, הראה לי בטלפון שלו. אמר לי, בוא תראה איך האוטו שלו שרוף, הכל עולה עשן, נשרף לו המנוע. כנראה, כן. כן, לא הקפיד עליו, לא הקפיד עליו. אז אומר הבן איש חי, שלושה הקדוש ברוך הוא אהבה, מי שאינו כועס. אומר הבן איש חי, כי כועס עולה כ-156. כינו, כינו. אז אומר הבן איש חי, זה שאינו כועס נמשך עליו שפע אהבה מן הקדוש ברוך הוא, מ-12 צירופים של שם הוויה. 12 פעמים אהבה עולה 156. אני מכפיל את האהבה שלי אליך פי 12, אומר הקדוש ברוך הוא עכשיו. אומר הבן איש חי, השם אוהב כל יהודי. אבל בא לך ניסיון של כעס ואתה לא כועס. עבדת עם אשתך, תבואי תאוספי אותי בשבע מהשיעור, אני יוצא בוחוב, אני מחכה לך למטה. לקחת האוטו, 7:10 לא בא, 7:15 לא בא, אתה קופה מקור בחוץ. אתה מתקשר, היא גם לא עונה. 7:20 הגיע, היא באה. אם אתה לא כועס עכשיו, הוא אומר, איזה אוויר טוב נשמתי בחוץ. איזה אוויר טוב נשמתי. איזה כיף היה לעמוד בחוץ. השם אוהב אותך עכשיו פי 12 מאשר הוא אוהב כל יהודי. אני אומר, תחילה, איפה את? 20 דקות, איפה? מה? פסדת את האהבה של השם. אומר הבן איש חי. כל ניסיון שבא לאדם, ולא כועס, לא נופל בכעס. זה מה שאומר הבן איש חי, שלושה הקדוש ברוך הוא אמר. כי הכועס עולה מספר 156, כי מניין 12 פעמים אהבה. וזה שאינו כועס, נמשך לו שפע אהבה. מי לא ירצה להיות האהוב של הקדוש ברוך הוא? ונמצא מספר כועס, נהפך לו לטובה, שיהיה לו 12 פעמים אהבה מ-12 צירופים. וכל זה גם בשאינו כועס במילי די מצווה. לא טוב, אם זה דברי מצווה, אני מותר לכעוס, בבקנסת מותר לכעוס. לא כועס על כלום. לא דברי מצווה, לא דברי עבירה, לא כועס לעולם. כי גם אם אדם עשה איזה עבירה ואתה כועס, אתה תעבון הרבה יותר גדול ממנו. עבון הרבה יותר גדול ממנו. שלא נופל בכעס. כן? לכן אומר רבי אלעזר אסכרי, אנחנו נמצאים בימי השובבים עכשיו. בימי השובבים, כמה צריך תיקון פגם הברית, שם מרחם. מי שקורא, מה זה למשחית את זרעו, איזה איסורים מחכים לנו, איזה דברים נוראים מחכים לנו. הוא גם נבהל, אומר, בוא נשאר לה, מי יכול לעמוד בכל אלה? בא רבי אלעזר אסכרי ואומר, אם תרצה להיות צדיק, מרכבה ליסוד שקלקלת, פגמת הרבה בברית, ואתה רוצה להפך להיות צדיק, תמיד תאמר גם זו לטובה, ותאדון כל אדם לכף זכות. ותדבר טוב על ישראל, ותשתוק מלדבר רע בכלל. ואם שיחת את הזרע בברית המאור, לא תשחית ישראל בברית הלשון בכללה בר מינן. אלא אדרבה, ברך תמיד ולמד סנגוריה, ולמד ילדי ישראל תורה ויראת השם ברחמים.
אומר בלעזר הזכרי, אתה יכול לתקן את ברית המעור שלך עם ברית הלשון. בחיים שלך לדבר על יהודי. בחיים שלך לתקלל יהודי. בחיים שלך לדבר חוב על יהודי. לא משנה מה עשה לך. תמיד דבר עליו רק טובות, רק אף זכות. לא תוציא כללה מהפה שלך על אף יהודי חס ושלום. לא משנה מי הוא. רק ברכות תוציא מהפה שלך. מה שקלקלת בברית, תתקן את זה בברית הלשון. הוא אומר, אם תרצה להיות צדיק, מרכבה ליסוד שקלקלת. כן, אנחנו יכולים לתקן את הברית, רק על ידי ברית הלשון. כי אדם צריך לחנך את עצמו. לא מוציא מהפה שלו חובות על יהודים. לא מוציא קטגוריה על יהודים. דן את כולם לקו זכות. כן? משתוק מדבר הכלל. משתוק, אף פעם לא ידבר. ואומר רבי אליהו דוידה, שמעתי מהחסיד רבי יעקב אשכנזי, שהצטיין בחוכמת הקבלה, ורצה ללמד חוכמתו לחסיד אחד. אך קבלה הייתה באדם שלא למסור החוכמה, אלא מי שניסו להביאו לידי כעס ולא יכעוס. לכן ניסו שש פעמים בכעס והבליג וסבל. ובפעם השביעית לא עמד יותר ולא לימדו הוא. בזמנה מי שרוצה ללמוד קבלה, יוצא ממבחני כניסה ללמוד הקבלה. מה המבחן? ננסה אותך שבע פעמים בכעס. נעשה לך דברים שמרגיזים אותך. אם עמדת שבע פעמים בכעס, בוא תלמד קבלה. אם לא, לא יכול ללמוד קבלה. כי תראה מה זה, אפילו החוכמה המופלאה הזאת, אדם לא יכול ללמוד אותה, אם חס ושלום נופל בכעס. אחרי התחזק, ידע שכל מה שקורה, כמו שומע משה רבנו, אני השם, פסולת שלי, פסולך, כל הפסולת יש לך, אני השם, ריבונו של עולם. יש מגפה בעולם, ריבונו של עולם, אני השם במגפה הזאת. אני השם בכל מה שקורה בעולם. אנשים מתים בעולם רק בגללי, רק בגללי השם. תמיד יאשים את עצמו ויזכה את חברו. זה מה שאומר הקדוש ברוך הוא. ושב השם מרחמך. ושבת אל השם ושב השם מרחמך. אז אני רחם עליך. שנתברך יחזרנו בעזרת השם. להיות תמיד מאמינים בשם. כן יהי רצון לומר אמן. רבי חנה בן עקשיא אומר, יצא הקדוש ברוך הוא זכו ישראל בלב תורה ומצוות. נאמר מפץ מעצקו יגדיל תורה ואדיר. אמן. ומע المياه براش طبال طال ما يسمى من المعنى نعم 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 אמן.